אחד מהלהקות שאני כל כך אוהב, אבל היא להקה שקיבלה כל כך הרבה גם שנאה מתוך האליטיסטים של בלק מטל, זה להקת מרקיור מדנמרק. להקת מרקיור היא מאוד מאוד מיוחדת, כי האישה שעומדת מאחוריה זה אמילי בראון. אמילי בראון היא דנזית, היא מדנמרק, שהיא גר היום דרך אגב רוב חייה כבר בארצות הברית בניו יורק. דרך אגב התחתנה עם קייף אברמי, הדראמר של להקת דאת' מטל בשם Artificial Brain, ואיתו יש להם ילד בן אחד שנולד ב-2019. אמילי בראון הפכה להיות חשובה קודם כל בזכות אבא שלה. אבא שלה הוא אחד מהמוזיקלים הדנים החשובים ביותר בשם מיכאל בראון, וביחד חוץ מזמרת ומוזיקאית היא גם שחקנית, וגם מתעסקת בנושא של המודלינג. זאת אומרת, יש לה כל מיני, איך אומרים, פינות בחיים, לא כמו שאנחנו היינו חושבים למוזיקאי או לזמר של מטל או של בלק מטל. מה שכן, אמילי בראון, ביחד עם זאת, התחילה את הקריירה המוזיקלית שלה כאשר התחילה לנגן פופ מיוזיק. האלבום הנשון שלה בשם אמילי בראון היה פופ בכלל. תחת השם אמילי בראון הוציא אלבום אחד ב-2006 ושלוש EPs. אחר כך היא בנתה להקה של אינטי רוק בשם אקס קופס. איתם הוציאה שתי אלבומים, True Helicocations ב-2013 ודאגרס ב-2014. דווקא הייתה גם קשורה אז מאוד עם בילי קורגן של סמאסינג פאמפקינס. ואחרי זה היא פונה לכיוון מאוד מיוחד, היא פונה לאיזה סגנון של חיבור בין פולק סקנדינבי וקלטי, מוזיקה פולק סקנדינבית וקלטית, ביחד עם השפעות של בלק מטל, ולזה היא בונה את הפרוג'קט שלה, זה נקרא מרקיור. אפילו בהתחלה, זה התחיל הזה ב-2014, אפילו בהתחלה היא לא רצתה להזדהות כאמילי בראון, היא לקחה את השם מרקיור לעצמה, באיזשהו שלב יותר מאוחר גם הבינו שזה אמילי בראון מאחרי כל הפרוג'קט. עכשיו, היא לא רק זמרת, והיא גם יכולה לשיר גם בצורה של בלק מטל וגם בצורה של פולק בושמנית, זה משהו מיוחד, אלא גם היא מנגנת המון כלים, גם גיטרה חשמלית וגם כל מיני כלים של ימי ביניים. וזה משהו מיוחד שיש לה אצלה, גם כמובן פסנתר. עכשיו, הסגנון מוזיקה שלה זה מאוד מיוחד. היא מחברת את הפולק ביחד עם הבלק מטל, ביחד עם הגותיק מטל, והיא עושה את זה בצורה מושלמת. אבל בכל אופן, בגלל זה, יש הרבה אנשים, בעיקר האליטיסטים של הבלק מטל, שלא אהבו אותה. תקפו אותה כאישה, תקפו אותה כאילו שהיא מנגנת היפסטר בלק מטל, תקפו אותה שהיא בכלל גם זמרת של פופ ואינדי רוק, תקפו אותה גם בעניין שהיא גם שחקנית וגם מתעסקת במודלינג. בשבילה האליטיסטים של הבלק, של הטרו נורווגיאן בלק מטל, לא ייתכן דבר כזה. אבל אני שואל שאלה לכל האליטיסטים האלו, איפה הם היו כאשר למשל יצא אלבום הכל כך חשוב סטורם, הלהקה זה סטורם ואלבום נורדן וינט, שזה היה איזה חיבור בין הזמרת של אדמורטל, להקה של סימפוניק מטל מנורווגיה, ביחד עם פנריז מדארק פרום וסטיל מסטיליקון, שהוציאו את האלבום הזה, שזה אלבום של חיבור של בלק מטל עם פולק, עם פולק נורווגי. אלבום מצוין דרך אגב. או איפה הם היו לדבר נגד אולבר, יש גם כאלה שגנבה רעיונות מאולבר וכולי וכולי, תוקפים אותה. היא גם מאוד מאוד אוהבת את האלבום הראשון של אולבר, שזה גם חיבור של פולק עם בלק מטל. או האלבום השני של אולבר, שזה בכלל פולק, בכלל לא מטל ובכלל לא בלק מטל, רק פולק. או איפה הם היו עם הפרוג'קט של פנריז מדארק פרום, איסנגרד, באלבום השני שלו, חומס מורקה, שזה גם איזה חיבור של פולק עם בלק מטל. או איפה הם היו בכלל כאשר ארקטורוש באלבום השני שלהם, למסקרד אינפרנלה, הם מנגנים אוונגרד מטל, בכלל לא בלק מטל.
או איפה הם היו כאשר דודום חסגרת הוציאו את 666 אינטרנשיונל, שזה אלבום בכלל לא סגנון של True Norwegian Black Metal, בשביל לא לדבר על Enslaved או על בורגנגר, שתי להקות נורווגיות של בלק מטל שהכנישו בתוכם הרבה סגנון של פרוגרסיב רוק בתוך המוזיקה שלהם, וכולי וכולי וכולי, כל עוד שגם גרם מאולבר וגם תלוך מדומדומהנסגארד וגם ממייכם, הם גם קשורים איתה וגם עזרו לה, לאמילי בראון, לפרוג'קט שלה. עכשיו, עד כה הוציאה בעיקר שלוש סטודיו אלבומס, EP אחד הראשון החשוב, יש לנו גם שאומרים שיוציאה עוד EP ב-2018 בשם ג'וניפר אליוטו, ואלבום אחד לייב. ועכשיו אני אנסה לעשות איזה worst to best, באמת אני אוהב כל העבודות שלה, אז בוא נראה. במקום האחרון אני אשים דווקא את הלייב שלה, אז נקרא מפסוליום, יצא ב-2016, והיא לקה את השירים שלה, גם את השירים היותר בלק מטל וגם הפולק, ונגנה את זה לכיוון קלאסיק, מיוזיק, פולק. טוב, אוקיי, אלבום נחמד, אבל זה לא משהו, כאילו, זה דווקא זה הנקודה, בוא נגיד, הפחות חשובה מבחינתי במוזיקה שלה. בשלב הבא אני אשים את ה-EP הראשון שלה, בשם מרקיור, שזה יצא ב-2014, ופה יש ממש, יש גם השפעות של בלק מטל חזקות. בסדר, זה אלבום דווקא מאוד מאוד נחמד, כ-EP אומנם. בשלב הבא, האלבום הראשון, הסטודיו אלבום הראשון שלה, בשם M, יצא ב-2015, וגם פה יש השפעות של בלק מטל חזקות. יש אלו שאומרים שה-IP הראשון והאלבום הזה, הסטודיו אלבום הראשון שלהם, זה הכי הרבה עם השפעות של בלק מטל. היא מעצמה אומרת, זה ההשפעות הכי גדולות שיש לה, זה אולבר והטרסיפליאן ההנגר של דארק פרון. יש כאלה שאומרים שפה היא לקחה להיגיונות מאולבר וכולי, אבל זה אלבום גם מאוד נחמד. עכשיו, במקום הבא, האלבום האחרון שלה, שיצא ב-2020, פולקנסאנס, אם אני קורא את זה נכון, זה אלבום שמנגנת בכלל פולק, בכלל לא מטל, בכלל לא בלק מטל, רק פולק, פולק סקנדינבי, פולק קלטי, בצורה מושלמת, ואני מעדיף דווקא שהיא תמשיך את הדרך של החיבור בין הפולק לבין הבלק מטל, ושלא תעזוב לגמרי את הבלק מטל, כמו שעשתה באלבום הזה. ובמקום הראשון, האלבום השני הסטודיו שלה, בשם מרל ריד, שזה בראשו נייטמר, חלום בלהות, שיצא ב-2017. זה האלבום השיא שלהם מבחינתי, שגם הכי הרבה האליטיסטים שנו והתנגדו בו. פה היא עושה את החיבור המושלם בין הפולק, בין הבלק מטל ובין הגופיק מטל, בצורה מושלמת מבחינתי. אני מעדיף לשים אותו במקום הראשון. זה כלפי מרקיור ואמילי בראון, מישראל, מירושלים, סטי מטל וסטי חבי.